אהלן חברים, ברוכים בהם לערוץ AV Reviews. היום אנחנו הולכים לזכור את הרמקולים האלה של חברת מוניטור אודיו מסדרת הפלטינום שלהם, סדרת הדגל. זהו דגם הפלטינום 200, מדובר בדור השלישי של סדרת הפלטינום, ה-3G. הדור הזה הושק בעצם בשנה שעברה, לציון 50 שנה לחברת מוניטור אודיו. אנחנו מודים לקונקטור, היבואן הרשמי של מותג מוניטור אודיו בישראל, על כך ששלחו לנו את הרמקולים האלה לצורך הזכירה. אז קדימה, בואו נתחיל. אני חושב שאחד הנקודות המעניינות בנוגע לחברת מוניטור אודיו, זה הגישה שלהם, ואת הגישה שלהם אפשר לראות בעמוד ההודות שלהם באתר הרשמי. אז יצא לי לקרוא לא מעט עמודים של חברות אודיו למיניהם, רמקולים, מגברים, לא משנה מה. בדרך כלל זה הכל די דומה, תמיד מדובר על חברה שמנסה לשחזר את הסאונד באופן המדויק ביותר, מדובר תמיד על איזשהו יזם שלא אהב אף אחד מהחברות הקיימות בשוק והחליט להקים חברה משלו, כל מיני דברים בסגנון הזה, זה בדרך כלל מה שכתוב שם. לעומת זאת, בדף ההודות של מוניטור אודיו, יש להם את הסיסמה של Make Audio Human. הם מדברים על כך שהם רוצים להיות חברה יותר נגישה לצרכן. הם מתמקדים מאוד בלקוח ולתת לו חוויה כמה שיותר נעימה וטובה ומונגשת, למנת שהוא יוכל ליהנות ממוזיקה. אני חושב שזאת גישה בריאה ומרעננת. אם מסתכלים על מה שקורה בשוק האודיו בשנים האחרונות, וזה ממש לא סוד, שוק האודיו נמצא בירידה מאוד קשה. אם פעם בכל בית הייתה איזושהי מערכת סטריאו, איזושהי מערכת מוזיקה, היום במקרה הטוב אפשר למצוא סאונד בר, ורוב האנשים שומעים בכל מיני אוזניות קטנות, ומאוד קשה להסביר לאנשים האלה למה הם צריכים לשלם מחירים כל כך גבוהים בשביל בסך הכל לשמוע מוזיקה. למשל, כשהיינו בתערוכת מינכן גם השנה וגם בשנה שעברה, היה קל מאוד לראות עד כמה הקהל שפוקד את התערוכה הזאת הוא קהל מבוגר. הדור הצעיר כמעט לא מגיע לאודיו ההיינד הזה. המחירים הגבוהים של החברות כנראה מהווים מעין חסם, זה נראה משהו אסטרונומי, לא ריאלי. ולכן מידת העניין של הדור הצעיר באודיו היא באמת בירידה עמוקה מאוד בשנים האחרונות. מכאן אני חושב שהגישה של חברת מוניטור אודיו מאוד מתחברת לזה ומנסה לתת משהו אחר. כאן כמובן חשוב לי להגיד שלא מדובר בחברה שמייצרת מוצרים זולים, אבל יחד עם זאת לחברה הזאת יש מספר סדרות, כשסדרת הכניסה שלהם, סדרת הברונז, היא סדרה עם בהחלט מחירים מאוד מאוד נגישים. הגישה שלהם באופן כללי היא לדבר על סאונד ועל מוזיקה ופחות לדבר על כל מיני תכונות אודיופיליות מאוד מסוימות ודברים כאלה. אלא להתרכז באמת במה שחשוב במוזיקה. בדור השלישי של סדרת הפלטינום של מוניטור אודיו הם מציגים מספר חידושים. למעשה כל הדרייברים של הסדרה, שזה טוויטר ה-MPD מגרסה 3 ויחידות ה-RDT מסדרה 3 גם, שזה יחידת המיד ויחידות הוופר, שלושתם מגיעים מרמקול הדגל המפואר של החברה, שגם הוא הושק לכבוד ה-50 שנה של החברה, דגם ההייפן. אז בעצם מדובר כאן ביחידות שפותחו עבור הרמקול הכי יוקרתי שחברת מוניטור אודיו יצרה אי פעם, והם מגיעים כאן גם לסדרת הפלטינום. טוויטר ה-MPD 3 מבטיח אחוז עיוות נמוך יותר, תגובת תדר ליניארית יותר ובמה משופרת. אחד הנתונים הדי ייחודיים של הרמקול הזה שקשורים לטוויטר, זה תחום הענות התדר שמגיע עד ל-60 קילו הרץ. לא יצא לי להתקל בהרבה רמקולים עם נתון כזה, כמובן שאף אחד מאיתנו לא שומע את התדרים האלה, רובנו בקושי שומעים את ה-20 קילו הרץ, אבל ככל שתגובת התדר היא גבוהה יותר מעל טווח השמע, זה אומר שבטווח השמע התוצאה היא יותר ליניארית. הדור החדש של יחידות ה-RDT, שמעוות כאן את יחידת המיד ושתי יחידות הוופר, מציע את אחוז העיוות הנמוך ביותר שנמדד אי פעם ברמקול של מוניטור אודיו. ההשקעה של החברה בכל פעם להוריד את העיוותים, את הרעשים, להגיע לסאונד נקי יותר, זה בהחלט השקעה ראויה מבחינתי, זה לגמרי הדבר שצריך להשקיע בו אם רוצים לייצר רמקול טוב יותר. יחידת ה-RDT מורכבת בעצם משלוש שכבות, כאשר בגרסה האחרונה נוספה שכבת קרבון נוספת, שמשפרת את האחידות של הדרייבר ואת התגובה שלו לכל טווח התדרים. בנוסף, יחידות ה-RDT כוללות אופטימיזציה חדשה לסראונד ולקצוות הדרייבר, על מנת לתת בעצם סאונד אחיד יותר.
כל הדרייברים בסדרת הפלטינום מחוזקים לתיבה בעזרת מעין צינור אלומיניום כזה, שמאפשר בידוד נוסף של הדרייבר מהתיבה. התיבות בסדרת הפלטינום גם הן חדשות, הן מעוצבות וכוללות גימורים מאוד יוקרתיים. יש שלושה גימורים, שניים מהם מבריקים, כמו הגימור כאן, הפיאנו איבוני. ובגימורים המבריקים מדובר על 16 שכבות של לק, מה שגורם לרמקול להיות נוצץ ויפהפה במיוחד. גם רגלי השיקוך שהרמקול עומד עליהם שודרגו בדור השלישי של סדרת הפלטינום, הם הונדסו בצורה מדויקת יותר ומאפשרים יציבות מקסימלית לרמקול, בלי צורך בשימוש בבסיס גדול ומגושם, מדובר ברגליים מאוד אלגנטיות והרמקול יציב לחלוטין איתם. דגם הפלטינום 200 שקיבלנו כאן, הוא אחד משני דגמים רצפתיים בסדרת הפלטינום, והוא בעצם הרצפתי הקטן יותר, מעליו יש את דגם ה-300, בדגם ה-200 אנחנו מקבלים כמובן את טוויטר ה-MPD, יחידת המיד היא בקוטח של 4 אינץ' ויש לנו שני ווופרים בקוטח של 6 אינץ'. בדגם מעל, ב-300, מקבלים שני ווופרים בקוטח של 8 אינץ'. הרמקול הוא פורטד, יש לנו למעשה שני פורטים בדופן האחורית. נתונים נוספים, הנצילות כאן היא 88 דיבי, העקבה הנומינלית היא 4 אום, והנתון מעניין הוא שגם העקבה המינימלית היא 4 אום, כך שאין לנו כאן איזה שהם צלילות של העקבה, שידרשו מהמקבח שלכם להוציא הרבה מאוד זרם. טוב, בואו נדבר קצת על העיצוב ואיכות הבנייה של הרמקול הזה. אז העיצוב של הרמקול הזה באמת כבר ממבט ראשון צועק יוקרה ואיכות. הגימור הזה הוא פשוט גימור פנטסטי. אז כפי שציינתי יש שלושה גימורים, זהו גימור האיבוני, בנוסף יש גימור שחור, שגם הוא מבריק שחור פיאנו, ויש גם גימור לבן כתיפתי, שזה הגימור היחיד שהוא לא מבריק. האודיו הבריטי לרוב נודע בעיצוב מאוד מאוד שמרני, וכאן אני חושב שיש שילוב נהדר פשוט של עיצוב שמרני מצד אחד, קלאסי, אבל עם לא מעט נגיעות שלוקחות את זה לכיוון יותר מודרני. יש לא מעט איתורים כאן, למשל יש לנו את האיתור התחתון מתחת לדרייבר הוופר, שזה מעין פס יפה כזה ובסוף יש את הלוגו של מוניטור אודיו למטה. יש פס כזה גם על הדופן העליונה וכאן גם כתוב מוניטור אודיו. למסגרת של כל דרייבר יש את הפס האלומיניום הזה שמדגיש אותו את הדרייבר ונותן לו קצת קונטרה ביחס לגימור. באמת אלמנטים יפהפיים. הדרייברים עצמם זה תמיד הייתה נקודת הצטיינות של מוניטור אודיו. החומר שהם משתמשים בו גורם לדרייברים להיות מעין אפורים מטליים כאלה על גבול הלבנים, ואני תמיד חשבתי שזה מדובר בדרייברים מהיפים שיש בשוק. התיבה עצמה היא כולה מעוגלת, אין כאן אף פינה שהיא ישרה, מעבר לפן האסתטי זה כמובן נועד למניעה של דיפרקציה של סאונד. הדופן האחורית היא לא ישרה אלא מעין כמורה במעין גל כזה, שזה בכלל אלמנט עיצובי משגע בעיניי. גם הרגליים שעליהם הרמקול הזה עומד הם מאוד אסתטיות, הם מגיעים עם ספייק מאוד נוח להרכבה, ספייק שהוא בצורת, שהוא יושב בתוך קונוס כזה, שגם זה מספק אסתטיות נהדרת לרמקול. וכמובן הגימור עצמו, אי אפשר להתעלם מהיופי של הגימור הזה, אז אני לא חובב גדול של גימורים מבריקים, אבל כאן פשוט אי אפשר להתעלם מהיופי של הגימור הזה. אז הדבר היחיד שקצת חסר לי כאן זה נושא הגרילים. אז לא מעט חברות היי-אנד בוחרות שלא לתת גרילים ברמקולים שלהם, כולל הרמקולים האישיים שלי, שאולי אתם רואים כאן מאחור, ה-YG אקוסטיק קרמל 2, גם הם מגיעים ללא גרילים. בשאר הסדרות של מוניטור אודיו הם כן מספקים גרילים, ואני חושב שכן יש לזה חשיבות, אם אתם שמים את הרמקול הזה בסלון, והוא כולו ככה מבריק, והדרייברים היפים האלה, אני חושב שכן הייתם רוצים לספק איזושהי הגנה עליהם, מפני ילדים סקרניים, חיות או כל דבר אחר. כך שכן היה קצת חסר לי כאן הנושא של הגרילים, אבל כפי שאמרתי, יצרנים רבים בוחרים שלא לשלב גרילים ברמקולים היוקרתיים שלהם. טוב, בואו נתחיל לדבר על החלק החשוב, חלק הסאונד. אז קיבלתי את הרמקולים האלה חדשים לגמרי, לכן כיומיים שלוש הרצתי אותם בכל מיני שירים שיעבדו כל היום. במהלך ההרצה אני בדרך כלל ככה נכנס מדי פעם קצת לשמוע, לנסות לראות אם יש איזושהי תכונה שכבר בולטת מהרגע הראשון ברמקול שאני שומע. במוניטור אודיו לא היה שום דבר שתפס לי את האוזן בצורה מיוחדת, וזה בדרך כלל סימן טוב, זה בדרך כלל אומר שהרמקול מאוזן ואין בו איזשהו משהו שככה תופס אתכם מיד מהפעם הראשונה.
דבר נוסף ששמתי לב אליו בזמן ההרצה אני משתמש בכל מיני ווליומים, הרבה פעמים אני משתמש גם בווליום די נמוך, מכיוון שאני עובד בחדר של יד ואני לא רוצה שהמוזיקה תפריע לי. ושמתי לב שבעוצמות ניגון נמוכות, הביצועים של הפלטינום 200 הם פשוט פנטסטיים, הוא ממש מצליח לשמר על הבאס והדינמיות גם בעוצמות שהן הנמוכות באופן מפתיע. זאת בעיניי תכונה מעולה, כל מי שאוהב לשמוע בערב ולא רוצה בעצם להעיר את שאר דיירי הבית, בדרך כלל היה נאלץ לוותר על נושא הדינמיות והאנרגיה והבאס במוזיקה. הרמקולים האלה אני חושב שמקבלים פשוט תוצאה פנטסטית בעוצמות ניגון נמוכות, וזה יתרון גדול. במהלך ההרצה כן יצא לי טיפה לשמוע ככה קצת יותר ברצינות, ובעצם ניצלתי את ההזדמנות שאחד מימי ההרצה היה שבת, ושמעתי לי כמה תקליטים. אז אני אראה לכם. התקליט הראשון שהזנתי לו זה תקליט של דניאל ניקול, תקליט שנקרא Cry No More. למעשה זה אחד התקליטים הראשונים שקניתי מאז שיש לי פטיפון, אלבום שאני מאוד מאוד אוהב. דניאל ניקול היא זמרת בלוז ונגנית בס, זאת אומרת היא אחראית גם על ניגון הבס בלהקה שלה. זה אלבום בלוז קליל מאוד מאוד נעים, אבל עם בס בהחלט ככה עוצמתי ומורגש. ומה שהרגשתי במוניטור אודיו זה איזון פנטסטי, הבאס לחלוטין לא השתלט, קיבלתי תוצאה מאוד מאוזנת, מאוד נעימה, עם רמת פירוט מצוינת. לגבי הבאס, אז שמתי לב לזה כבר בתקליט הזה, אבל זה המשיך לכל אורך המבחן. הבאס כאן הוא מהיר ומדויק באופן יוצא מן הכלל. לאחר הזנה קצת יותר מעמיקה, מה ששמתי לב אליו שהתכונה שהרמקולים האלה מצטיינים בה, זה תכונה שנקראת דיקיי. דיקיי זה בעצם הזמן שלוקח לצליל להיעלם אחרי שהוא בעצם נגמר בהקלטה. זאת אומרת, נגיד יש איזושהי מכת תוף, אז כמה זמן עובר עד שהמכת תוף הזאת נעלמת, ובעצם הצד הקיצוני של דיקיי זה בס מרוח. זאת אומרת, נותנים איזושהי מכה והבס ככה נשאר הרבה זמן. דיקיי מהיר של הסאונד תורם מאוד לרמת פירוט ורמת הפרדה, כי מה שקורה זה שברגע שצליל נגמר באופן מהיר, הוא לא נמשך ועולה על גבי הצלילים שבאים אחריו. וככה הם נשמעים נקיים יותר, קל יותר להבחין בפרטים שלהם ורמת ההפרדה טובה יותר. בנוסף, הבאס משולב באופן מאוד מאוד טבעי, הוא אף פעם לא מרגיש מודגש, הוא לא מרגיש מופרד מדי, הכל מרגיש נורא נכון, נורא משולב, וזה מה שאני קורא טבעי. בואו נעבור תקליט הבא. אז אם התקליט הקודם היה אחד הראשונים שקניתי, זה אחד האחרונים שקניתי. זה תקליט שרכשתי בתערוכת מינכן האחרונה, תערוכת מינכן 2023. זהו אלבום של קטיה ורקר. זה למעשה ביצוע לייב של אלבום ישן שלה, שנקרא Contact Myself. זה Contact Myself 2.0. זה ביצוע אקוסטי של האלבום הזה. כל האלבום מתבצע על ידי שתי גיטרות, אי וגיטריסט נוסף, וזה הוקלט באולפנים של סטוקפיש רקורד, כך שמדובר כאן בתקליט אודיופילי ברמה גבוהה. מה שהרגשתי כאן דרך הפלטינום 200 זה האושר האדיר של המוזיקה שאפשר לייצר עם שתי גיטרות בלבד. מקבלים במה שלמה, עד כמה שיש בס מסך הכל לשתי גיטרות, אבל עם התיבה שלהם מרגישים את העומק של הבס. דבר נוסף שעשיתי בתקליט הזה, זה משחק עם הזווית של הרמקולים, מה שמכונה טו-אין, כמה מסובבים את הרמקול פנימה. אז כפי שאתם רואים כאן, הרמקול די מסובב פנימה מעבר למה שאני עושה בדרך כלל, כי ברמקולים האלה ככה קיבלתי תוצאה שהייתי הכי מרוצה ממנה. הרגשתי את הווקל בדיוק במרכז, כמובן כשאני יושב במרכז, בזווית כזאת. אז זה בהחלט ההמלצה שלי לגבי הרמקולים האלה, לשחק עם הטו-אין, אני קיבלתי ככה תוצאה טובה ביותר. אז הווקל כאן היה רך, ממורכז מאוד ונעים במיוחד, והגיטרות, כמו שאמרתי, פשוט נשמעו כמו עולם ומלואו, שתי גיטרות בלבד, כמה סאונד נהדר אפשר לייצר. מכאן עברתי לחלק הדיגיטלי. אז בדרך כלל בחלק הדיגיטלי אני משמיע לכם כל מיני קטעים שהכרתי לאחרונה. הסיבה שאני עושה את זה, כי אני חושב שזה די משעמם לחזור לאותם הקטעים פעם אחר פעם. גם לא כיף לכתוב על זה כל פעם, ואני בטוח שגם לא כיף לקרוא כל פעם התייחסות לאותם הקטעים פעם אחר פעם. ולכן לרוב אני מנצל את ההזדמנות של סקירות ציוד ורמקולים, גם על מנת להכיר לכם מוזיקה חדשה שאני הכרתי ואהבתי. הפעם דווקא התחשק לי לעשות משהו שונה. כל סקירה שאני עושה היא מבחינתי איזשהו סוג של מסע,
והרמקולים האלה דווקא דחפו אותי הפעם כן לחזור לרשימת השירים שאספתי בשנים האחרונות, על מנת לשמש אותי לסקירות רמקולים. יכול להיות שגם זה אומר משהו לגבי התחושות שלי על הרמקול הזה, שהוא גרם לי לחשק לחזור ולשמוע את הקטעים הקלאסיים שהכרתי בשנים האחרונות, ולשמוע איך הם נשמעים ברמקולים האלה. בכל זאת כן בדקתי שיר אחד חדש, שיר שמתנגן לי בראש הרבה מאוד לאחרונה, זה שיר שנקרא Flowery Days, של אומן צרפתי עם שם הבמה, Christine and the Queens. זה שיר שבחרתי לשיר השבוע בשבועות האחרונים, וזהו מעין בלדת פופ פסנתר כזה, אבל עם פסנתר יפהפה שמנגן עם גבוהים מאוד מאוד מצלצלים, וכאן בקלות היה אפשר לראות את התגובה החלקה והרכה והמאוד נעימה של הטוויטר של הפלטינום 200. בנוסף יש שם שורת בס מלווה עמוקה, והפלטינום שחזרו אותם פשוט נהדר, גם הבס כל כך רך, כפי שכבר ציינתי, הדוק, מאוד מדויק, והווקל, הווקל היה מופרד ומאוד מרגש, רמת הפירוט שם היא פנטסטית, אפשר ממש לשמוע את הרוק של הזמר בסיום כל מילה שהוא שר, אפשר להרגיש את זה, רמת פירוט פנטסטית. כיוון שכל כך נהניתי מהפסנתר בקטע הזה, חזרתי לאחד מקטעי הפסנתר האהובים עליי שלא שמעתי הרבה מאוד זמן, זהו קטע פסנתר שנקרא The Tree של רוי מסנה, וזה קטע שבלא מעט מערכות ששמעתי אותו, היה נשמע ככה עם איזשהו ליווי כזה של קצת רעש, קצת לכלוך כזה, פחות נקי. ובמערכת של פלטינום 200 זה הזכיר לי למה אני כל כך אוהב את הקטע הזה, מכיוון שהעברה כאן הייתה סופר נקייה, סופר מרגשת. גם בפזמון כשיש קצת שילוב של כלים נוספים, ההפרדה הייתה מעולה, ורמת הניקיון זה בהחלט אחת התכונות הטובות ביותר של הפלטינום 200, זה רמקול עם רמת ניקיון פנטסטית. כמובן את מבחן ההזנה המלא אני מציע לכם לקרוא בסקירה הכתובה, נכנס שם לכל הקטעים ויורד לפרטים של מה בכל קטע שמתי לב אליו ונוגע לרמקולים האלה. אציין כמה תכונות נוספות, אז בקטע הבלוז לוק אנד קי של רוז קזינס, זה קטע בלוז נהדר, קצת פסנתר, גיטרה חשמלית, תופים. בקטע הזה שמתי לב לעוד תכונה מצוינת של המוניטור אודיו, וזה רמת הפירוט הנהדרת במיד, במיד, במיד בס ובבס. ואני חושב שהקטע המחשים ביותר ברמת הפירוט של הרמקולים האלה, זה באיזה טבעיות זה משולב בקטע. זה לא רמקול שצועק עליכם שתראו כמה פרטים אני מצליח לשחזר. לא, זה רמקול שעושה את זה בצורה כל כך נעימה. אתם קודם כל שומעים את המוזיקה, את העיקר. ואם אתם קצת מקשיבים יותר, אתם רואים שפתאום יש הרבה פרטים שמפתיעים אתכם בבאס, פתאום בטופים יש קצת יותר ניואנסים, במידבאס יש יותר ניואנסים. אני חושב שזה פשוט עבודה פנטסטית של הרמקולים האלה, שזה מצליח לשלב בין הטבעיות לבין כל הרמת פירוט הזאת, ולא שם את זה בעיקר, אלא שם את העיקר על המוזיקה. גם מבחינת האימג'ינג, הרמקולים האלה עשו דברים מעולים, בכל מיני קטעים הרגשתי פתאום שהגיטרה נמצאת פשוט באופן נעול בצד ימין ולא זזה ממנו, ובקטעים נוספים שתוכלו לקרוא במבחן ההזנה המלא, אז באמת שמתי לב הרבה פעמים שהאימג'ינג פשוט פנטסטי, אם כלי מסוים נמצא במקום מסוים בבמה, אז הוא יישאר שם לאורך כל הקטע באופן מאוד ברור וקל להבחנה. התייחסות אחרונה בנוגע לסאונד, אני רוצה קצת לדבר על הבמה והאופי של הרמקול הזה. אני חושב שהאופי של הרמקול הזה הוא אופי די רגוע ומאוד מאוד לא תוקפני. זה לא רמקול שתשבו בנקודת ההזנה ותרגישו שהוא זורק את כל הסאונד עליכם ורוצה ככה להמם אתכם עם כל פרט וכל דבר ככה ישר לתוך האוזניים. אני חושב שזה רמקול יותר רגוע, לא רגוע מדי, לא משעמם, זה לא רמקול שמשאיר את המוזיקה ככה יותר מדי קרובה אליו, אבל זה רמקול שנותן את הבמה, שנותן במה מאוד טבעית, היא מתפזרת ככה באמצע, באופן לא תוקפני, באופן רגוע, שלב, נעים. אני חושב שבגלל התכונה הזאת, המאזין בעצם יכול לקבוע איזה סוג של סאונד הוא רוצה. אתם רוצים לקבל את הבמה יותר גדולה, קצת יותר קרוב אליכם, להקשיב לכל תו ותו, טיפה תגבירו את הווליום, תשבו באמצע, תסובבו את הרמקול פנימה ותקבלו את זה בסך הכל ברמה מצוינת. אבל אם אתם רוצים חוויית ההזנה רגועה יותר, אם אתם מארחים או שאתם רוצים בערב להירגע ולשמוע באופן נינוח יותר, אז פשוט לא להפציץ בווליום ואתם מקבלים במה טבעית וסופר נעימה. לסיכום, המוניטור אודיו פלטינום 200 3G הוא לא רק אחד הרמקולים היפים ביותר שהגיעו אלינו לסקירה, הוא גם בהחלט אחד הטובים.
הסיסמה של מוניטור אודיו, Make Audio Human, בעיניי מאוד מתחברת למה ששומעים מהרמקול הזה. הרמקול הזה הוא קודם כל מכוון לחובבי מוזיקה. הוא מדגיש את העיקר של המוזיקה. הכל נשמע מאוד טבעי, מאוזן, נקי, רגוע, מאוד מאוד נעים. ויחד עם זאת, אם אתם אודיופילים ואתם מחפשים את התכונות האקסטרה האלה של רמת פירוט, של אימג'ינג נכון, של במה נעימה, את כל זה יש לכם במוניטור אודיו, אבל הוא לא מדגיש את זה, הוא משלב את זה באופן טבעי עם העיקר, עם הלב של הסאונד, שזה המוזיקה. ובעיניי זה באמת המשמעות של Make Audio Human, וזה מה שהפלטינום 200 עושים. ללא ספק אפשר לראות את ההתקדמות של מוניטור אודיו עם כל דור בסדרות שלהם, והפלטינום 200 זה הרמקול הטוב ביותר של מוניטור אודיו שיצא לי לשמוע. לפני סיום אני אציין שחברת קונקטור, היבואן הרשמי של מוניטור אודיו בישראל, יוצאת עכשיו במבצע מיוחד. במסגרת המבצע אתם יכולים לקבל הדגמה ביתית של רמקולי הפלטינום, ה-100, ה-200 וה-300, אצלכם בבית. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לגשת לאתר של מוניטור אודיו, לדף הקשר שלהם, לפנות אליהם, והם כמובן ישמחו לשתף אתכם בפרטים המלאים. למי שמכיר אותי והתייעץ איתי פעם לגבי ציוד ורמקולים, אין שום דבר שמשתווה ללשמוע את הציוד או הרמקולים בחלל שלכם. זה הדרך היחידה להבין בדיוק איך זה ישמע אצלכם ולא לנחש, וכמובן שזה מוריד את הסיכוי להתאכזב אחר כך. לכן אני חושב שזו הזדמנות מצוינת עבורכם להתרשם מרמקולים ברמה כזאת בחלל שלכם ולראות אם זה מתאים לכם, אם זה הסאונד שאתם אוהבים, אין דרך טובה מזו. אז עד כאן להפעם חברים, הסקירה שלנו של המוניטור אודיו פלטינום 200 פריג'י. מקווים מאוד שנהנתם, תמשיכו לשמוע המון מוזיקה ועד הפעם הבאה להתראות.